חברת EarlySense זה חברה שמפתחת מוצר רפואי. המוצר שלנו מתחיל בסנסור מאוד מאוד רגיש ששמים מתחת למזרן. הסנסור קולט את כל הוויברציות המכניות שהגוף מפיק, ועם הוויברציות האלה צריך לעשות המון עיבוד אות ולהגיע לפענוח של מדדים פיזיולוגיים, דופק, נשימה, תנועתיות. המערכת מאפשרת ניטור רציף של הפרמטרים הפיזיולוגיים ומאפשרת לאתר ניטור מוקדם ואיתור מוקדם של הידרדרויות בחולים. הסיגנל המכני שמגיע ממתחת למזרן הוא סיגנל מאוד מאתגר. הוא מצריך המון המון עיבוד מתמטי רק כדי לחלץ את הפרמטרים הבסיסיים ביותר. הקור של המערכת שלה, הבסיס של המערכת שלה, מורכב בעצם מסנסור מאוד רובוסטי, סנסור שאפשר להסתמך עליו, ומאלגוריתמים. אותו צוות של אלגוריתמים שכותב את האלגוריתמים האלה לא צריך לשאול את עצמו מה קורה כאשר עוברים מפלטפורמה אחת לפלטפורמה אחרת, אם הוא מתעסק רק בכתיבת אלגוריתמים ופחות בכל הנושא של תוכנה והתאמות תוכנה. השימוש ב-MATLAB Runtime Environment שאפשרה לאלגוריתמאים לכתוב קוד שרץ ב-real-time על מערכת מבוססת PC, המערכות X86, אפשרו לנו להרים אב טיפוס מתקדם שעבר תקינה ועבר את כל שאר החלקים של אב טיפוס תוך 4 חודשים. וזה היה פעם ראשונה שראינו את הכוח של MATLAB, את הקיצור זמנים של MATLAB, את ה-time to market של MATLAB. ואז בנקודה מסוימת הבנו שאנחנו נצטרך לעבור עוד שלב ולהוריד את העלויות, להפוך את המערכת להיות יותר שקטה ולפתוח את עצמנו לשווקים חדשים. ותוך מספר חודשים בעצם מהרגע שהחלטנו, עשינו פיילוט קצר ותוך מספר חודשים אמרנו זה. יחסית בקלות לקחנו את אותם אנשי אלגוריתמים ולימדנו אותם איך כותבים MATLAB בצורה כזאת שיתרגם לקוד אוטומטי שמיוצר בצורה אוטומטית לחלוטין. ובעצם מספר חודשים אחרי זה יש לנו מוצר שרץ על טארגט הרבה יותר חסכוני, הרבה יותר זול, ובלי לעשות יותר מדי התאמות. במטלאב קומפיילר אתה בוחר את הטארגט שלך, וזה מעביר אותך מקורטקס A9 לקורטקס A8 וכולי, ואז אתה בעצם לא צריך לעשות כל האופטימיזציות שבדרך כלל צריכים בעולם הזה של האמבדד, דבר שחוסך המון זמן, המון משאבים, ודואג לככה שמי שכותב את האלגוריתמים הוא אקאונטבל כל הדרך, ומקבל את האינפוטים ישירות מהשטח. MATLAB היא חברה מאוד אינובטיבית ויוצאת עם כלים הרבה לפני שאחרים חושבים ומבינים את הצורך בהם, אז MATLAB כבר מגיעה איתם. השירות ברגע שהחלטת לחבור ל-MATLAB הוא שירות כזה שתמיד תומכים בך, תמיד דואגים שאתה תגיע אל היעד שלך, וזה מה שאתה צריך בסופו של דבר.